פרעתי בהופעה. כמה ימים אחרי זה נפגשנו. בואי נעשה עבודת צריש בשבילי משהו. את הקדניק, ריקוד האדם המודל. האמת, זה נראה לי מזוצ'י. ישראלית, יפנית, אמרתיות. אני הצעתי לענק, הוא הציע עוד מעט. אני עכשיו כהרגת תנומה, הוא סודר לי אקירה מטריקה. סוף השום. לא ברור. היו לנו כמה סביבות. הבנו שבינינו אין סוף מי הבנות. אז מנסים להתגבר על הכלי התרבויות. הרגע חושי, כמו ביחסי, הדברים מסתבכים. משהו נשפק. זה לא היה, או יהיה, קרק דבקר. בום, פיצוץ, קרה משהו נורא. לא רבנו, אבל שתיקה שתיקה. הקנאי. אומר שאנחנו באותו הגיל, שלא התנסה. ואני כבר יודעת מה נקרא. מצד אחד אוהב אותי, אולי גם מעריץ אותי. מצד שני רוצה להרוג אותי. ואני, מה איתי? הרגשות שלי עם כלום, מה שחשבתי לא רלוונטי. עברנו דרך ארוכה שנפתחה, ושנייה. קשה. לא יודעים מה לעשות. נו תגיד מה לעשות. בטוח יש לך כמה פתרונות. ועכשיו, מלאב. הוא לא מבין למה אני מתכוונת. מתבייש שעברית אני מדברת. Share.